חרפה, האוכל בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך את זה? בשלוש ארבע, ולעבודה. הערב בא, הערב בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז שלוש ארבע, ולמנוחה. סופה חדשה, כבר סיפקנו מעל 100 יחידות והסופה הזו בינתיים הוכיחה את עצמה יפה מאוד ברמת המפה, המגד, מפקדים בכירים יותר. זו סופה שהיא מתקדמת מאוד. אנחנו יודעים שהצבא ימשיך לקנות עוד מספר שנים. אנחנו רוצים שהמדינה והמערכות יעזרו לנו משהו יותר, כי כל ג'יפ שהם קונים מאיתנו נותן עוד 10 ג'יפ ייצוא ועוד אביר ייצוא. זה מפעל שיכול לקדם את התעשייה ואת העבודה בישראל עוד הרבה שנים. אחרי מאמץ כל כך ארוך שהגענו עד הלום, אנחנו כרגע צריכים להילחם לשמר את זה. ועדיין זה קשה לשכנע קצין בצבא לקנות תוצרת הארץ ולא לקנות תוצרת חול, ולנסוע לחול, ולעשות בדיקת שווקים של שנתיים, במקום שהוא יקנה מה שיש לו זמין תחת היד, והוא טוב. כמה אחוז מהשיקולים, מההחלטות שאתה מקבל, כמה יש פן עסקי טהור וכמה יש פן ציוני של תעשייה ישראלית? אם לא היה הגורם הציוני, לא היה המפעל. אנחנו מספר שנים הפסדנו כסף בשביל לקיים את המפעל. ההחלטה הציונית היא גדולה מההחלטה המסחרית. אילו היינו סוגרים את המפעל והיינו מייבים, אז היינו מרוויחים הרבה יותר והיינו יושנים בשקט. יאללה, בואו ניסע קצת על הג'יפ. ראינו קצת איך מרכיבים מברגים וברזלים את המכונה הזאת. בואו נראה איך היא נוסעת. היי, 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 היי. כמו סופה אחד יודע יפה מאוד לנסוע בשטח. מה שאנחנו מקבלים כאן זה מערכת מתלים הרבה יותר נוחה וטיפה ליותר גמישה שיודעת להעביר אותו רחוק יותר במעלווי היער. מכונית מעניינת סופה 2. בכלל מעניין כל הקונספט הזה של תעשייה ציונית, של לנסות לייצר משהו בארץ הזאת שמעודדת אותך לא לעבוד. בכל מקרה, אחרי תהליך מאוד מאוד ארוך והרבה הורדות ידיים אצל כל הגורמים המעורבים, צה"ל קיבל לבסוף כלי רכב שהוא יכול לחיות איתו טוב בשנים הקרובות, ומה שמאפשר למפעל תעשיות רכב בנצרת להמשיך לחיות בשנים הקרובות. אנחנו נשמח להיפגש עם המכונה הזאת בשטח.